מה זה? לא לזוז. מה אתה צורך? שומעים הכל, זה מוקלט. אתה תעזוב את הכיסא הזה. פרק ה', אחרון. הגענו לקטע שהחשברוש אומר, תלוהו עליו. המן קורא על ברכיו, מתחנן להצלת כבודו. אנא, הרגוני בסייף המלכותי, כראוי לשר מכובד, לא בתלייה כאדם בזוי. איש לא שאל את החנוני המנובל שתכנן להרוג את מרדכי במיטה זו בעצמה. וכשהבין שקלטה אליו הרעה, התיישב בין עצי הגן, כונן על עצמו קינה מרה. שוטרי המלך ניגשו אליו, תלשו מראשו את מצנפת השרד ומרתו את זקנו. גררו לעמוד התלייה שהקימו עצמו בחצר ביתו, ויחד עמו הובלו לגרדום 10 מבניו שהושמו בסיוע לקשירת הקשר נגד המלך ונגד אוהבו שהצילו ממוות מרדכי. כולם הוצעדו ברחובות הבירה כפותים בשלשלאות ברזל, בוכים ומקוננים מרה על טיפשות אביהם ועל רוב כסילותם להצטרף עמו להתנכל לצדיק. שיירה של פרשי המשטרה עשתה דרכה בכל רעש גדול. כרוזי המלך פרסמו את פשעיהם של הנבל ועשרת בניו, מכריזים והולכים עד הגיעם לחצר ביתו המפואר של הומון בן המדותו. קבוצת צלפים אוחזי חץ וקשת התמקמו ועסקו בהחלפת חיצי הברזל שבראש מוטות העץ בראשי חיצי אבן חדים שגורמים למיטה איטית מייסרת. עמוד התלייה ענק עמד שם יציב, מתנשא במלוא גובהו, תקוע עמוק בתוך האדמה. כבר באותו יום, תזן בניסן, מחרת יום טוב של חג ראשון, הועמס העמלקי, צאצא האדמוני הנקרא ראשון, על כתף התליין שטיפס עמו למרומי העמוד. לכל תרועת חצוצרות ובמעמד יהודים רבים הוצמד המנובל אל העץ, מונמח 3 אמות מתחת לראש התורן כדי שלא יאכלו אותו עופות הטרף הנחים בראש העמוד. התליין דאג להדק אותו היטב עד שהרגיש האכזר את שיני הברזל המשוננות שעצמו קבע אותן שם בעמוד, ננעצות בגופו כמדקרות חרב, מידה כנגד מידה. הנוכל בין 100 שנים של שנות רשע באכזריות אין קץ, התנוסס בגובה 44 אמות כמניין דם שאותו אהב לשפוך כמנהג אומתו הרצחנית אדום. תקוותו כי מגובה מרומיו לא יזהה איש דמותו. הוסמה לאל גלימת הזהב המחויתת שכה הרבה להתפאר בה, התנפנפה בעוז ברוח הגבהים, מסגירה לעין כל את זהות בעליה. אני רק מזכיר לכם שעדיין הוא לא התקלח וכל הגדולים עליו, והוא צריך להריח את הסרחון גם לפני המוות. כלעג לרש בלטה לעין כל חגורת העור היקרה שעליה חקק הנבל את רשימת אוצרותיו, מצביעה להתקיימות הפסוק
זה חלק אדם רשע עם אל, בנחלת עריצים משדה ייקחו, אם יצבור כעפר כסף וכחומר יכין מלבוש, יכין וצדיק ילבש, וכסף נקי יחלוק. ומרגלותיו של המרצח הוצמדו בשורה אנכית זה תחת זה עשרת בניו הנלכדים עמו מביטים תחתיהם בעיניים מלאות חרדה ולא מעכלים את המהפך שמתליינים הפכו להיות תלויים. 11 צלפים עמדו אכן, דרכו קשתותם, חיצי האבן מכוונים היטב לעבר הרשעים המצפים לגורל המר שאותו הם יעדו למרדכי הצדיק. למשמע הפקודה נורו בבת אחת 11 חיצי אבן משוננים שעשו דרכם בדיוק הישר לתוך ליבו של כל אחד מן הרשעים. חשברוש חש בשלווה עוטפת אותו, מזמן לא הרגיש נינוח כל כך. תליית המן הכניסה בו רוגע ששר ממנו מאז מיטתה של ושתי. היה זה מעין הרגשת נקם באיש שגרם להריגתה. רק אסתר ידעה ברוח קודשה את אשר התאמץ אחשוורוש להסתיר בכל כוחו, בכל כוחו, שנאה עצומה להמן על הריגת ושתי. ברגשי הכרת טובה פנה המלך אל אסתר, החוק מקנה לי את כל רכושו של הבוגד הנאלח, אך ברצוני לא עוטט לכולם, כי המן הוצא להורג מפני שרצה לפגוע בך, וכעדות לכך אני מעניק לך את ביתו הענק עם כל אוצרותיו הרבים. אסתר נשאה עיניה כלפי מעלה בהודיה נרגשת, היטב הבינה את מה שלא הבינה חשברוש, הנבואה העתיקה של יעקב אבינו למעלה מאלף שנים מתקיימת לעיניה. מתנת המלך מסובבת ממרומים בתמון בתוכן פנימי עמוק, המושג בית המן כולל את כל הנכסים הרוחניים של טומאת עמלק שצורר היהודים גילם את ביטויה בעולם. המהלך השממי הזה כעין חיוך אוהב של ההשגחה העליונה בתוך חשקת הגלות, וזה מקבל את הביטוי המיידי בפדיון אוצרות המקדש משוויים אצל ראש העמלקים בהשבתם לשליטת הקדושה. רצוי שהשליטה הרוחנית על המטמון ועל כלל העמלקים הטמאים תופקד בידו של גדול הדור. בית המן הוסב כמתנה לאסתר מרדכי, אבל אסתר נתנה את הכל למרדכי שמיהר להטמין את האוצרות במקום מבטחים עד שתגיע העת לבנות את הבית השני. חשברוש לא הסתפק במתנות האלה. דודך מרדכי יקודם בדרגה. מהיום יכול להיכנס אל המלך בכל עת ללא צורך באישור. ובתנועה החלטית מסיר המלך את טבעתו שנטל מהמן ונטל למרדכי, והוסיף הצהרה דרמטית, מעתה הנך המשנה למלך וככל אשר תגזור כן יהיה. חשברוש אמנם נרגע, אך אסתר ומרדכי כלל וכלל לא. סכנת השמדת היהודים עדיין לא חלפה, גזרות המן עדיין בתוקף. בעוד פחות משנה יפתחו האיגרות החתומות בחותמת המלך, וימצא כתוב כי יש להשמיד את היהודים כולם ביום אחד, ביום י' ג' באדר. וגם
אם ישלח המלך הוראה לבטל את המכתב הראשון, לא תסור הסכנה. עדיין יהיו כאלה שיממשו את הצו הראשון דווקא, והתממו לומר שהצו השני לא הגיע אליהם בכלל. לפיכך, מבקשת אסתר מהמלך, שיאספו שליחי המלך את האיגרות הנמצאות אצל שרי המדינות וראשי הערים, וישמידום, בטרם ייפתחו. היא יודעת שהדבר אינו מקובל, לכן, בניגוד לפעמים הקודמות, נופלת על רגליה בבקשת תחנון. צר לי, משיב המלך, חוקת הממלכה אינה מאפשרת איסוף מכתבי המלך. המלכה מתייפחת בבכי, הדמעות נושרות ללא הפוגה, תחנונים כנהר. רחמי המלך נחמרו על העלובה המתגוללת על הארץ חסרת ישע, משובעת לרחמים. מבין אני לרוחך, חוששת את מאוד, אחרי חכמים אתם, תנסחו איגרת שנייה, המפרשת את הראשונה באופן שיהיה מרוקן מתוכן. אבל היזהרו לא לבטל אותן בעליל. והוא משלח רמז עבה. הרי את בית המן נתתי לאסתר, באותו תליתי על העץ. מתוך כך מבינים כולם שמדובר באדם נאלח, תחכן ורמאי, שניסה לרמות את המלך. לכן איש לא ייתן אמון בכתבים הראשונים. הרמז הובן, איגרת חדשה נוסחה מיד, ומתוכנה עלה כי הפקודות שנכתבו על ידי המן משוללות כל תוקף חוקי, מאחר ונחתמו בשעת המשתה שערך למלך, ועל פי החוק הפרסי, תקנות שנחתמו בשעת משתה יין אינן תקפות. לא רק זאת, אלא שבזדון ניבו העז האיש המושחת ברע המעללים לזייף את רצון המלך. כאשר נקעה נפש המלך מרוע מעלליהם של האומה העמלקית ומההתגרות הבלתי פוסקת בכל הלאומים ובפרט ההתנכלות הבלתי חוקית ביהודים, וציווה לכתוב כי זכות היהודים לעשות משפט נקמה בשונאיהם. המן התחכן והרמאי הפר את האמון שנתן בו המלך וכתב בזדון ליבו את ההפך הגמור. בגין הרמאות הזאת תלה אותו המלך על העץ. כך סיבבה השגחה העליונה שעל ידי אותו משתה שעשה המן כדי לממש את תוכניתו להשמיד את היהודים, נהפכה כערה על פיה ונתבטלו גזירותיו. כדי להעניק לאיגרת יתר תוקף ומשנה אמינות, המתין מרדכי עד כף ג' בסיוון, יום בו שבו לשושן אותם הרצים עצמם שעימם שיגר המן את האיגרות הראשונות. בזכות החודש הזה בו ניתנה התורה לישראל, נשלחו האיגרות השניות המבטלות את תוכנן הרצחני של הראשונות. גם כאן נקרא יד ההשגחה העליונה. בתאריך הזה מלאו 70 יום למשלוח איגרותיו המרושעות של המן. איגרות שגרמו ל-70 יום של שמחה וצהלה לשונאי ישראל, שקיבלו בזה את שכרם על ה-70 יום שהספידו את יעקב אבינו. בתוך כך מלאו למרדכי 70 ימי המתנה נדרשים להכשרת המשנה למלך לקבלת הסמכות להחיל חוקים. אך המתנה ארוכה זו הותירה אך זמן קצר לפעולה. שיגור מכתבים גורליים כל כך במועד כה קצר טווח עלול להיות קריטי, וצריך לנקוט פעולות מבטיחות שהאיגרות יגיעו ליעדם בכל רחבי האימפריה בזמן נאות טרם יהיה מאוחר. מרדכי סיווג את השליחים ל3 מחלקות, בעוד שהשליחים לארצות הקרובות נשלחו על גבי סוסי מרוץ מהירים, הרי שלשליחי הארצות המרוחקות
גייס מרדכי גדוד רוכבים פלאי, הנקרא החשטרנים. היו אלה רוכבי גמלים מיומנים, לרשותם עמדו גמלים שאין יודעים עייפה מהי. ספינות מדבר מופלאות, בעלות 8 רגליים חזקות, בעודן דוהרים ב4 מהן. נותרו השאר מקופלות תחת קרסם, וכאשר תעייפו הרגליים הרצות, החליפו אותם ב4 רעננות. למקומות שהגישה אליהם התפתלה, במעלה משעולים תלולים, שאינם עבירים לבהמות, נשלחו בני הרמחים, אלה בלדרים מיוחדים, שהוכשרו לריצה מהירה באמצעות ניתוח מורכב. מתוך בטנם ניתה לתחול, המכביד את הריצה. לאחר מכן הוסרו מרגליהם בשר כפות הרגליים והגידים, ונותרו רק עצמות שאינן רגישות למדרך אבנים וסלעים משוננים. רצי 3 הגדודים שוגרו בחופזה מותרים באזהרה חמורה לא להתמהמה בדרך. יחד עם זאת נשמר דבר האיגרת בסוד. מרדכי חשש שבהיוודע לשונאי ישראל תוכן האיגרות, יפעילו לחצים על אחשוורוש לבטל. בהתחשב בהפכפכותו המפורסמת של המלך, היה חשש זה סביר. לפיכך הוטל איפול מלא על האיגרת, ורק לאחר יציאת הרצים, כשכבר לא ניתן להחזירה, פורסם דבר האיגרת בשושן. אחשוורוש החל להפנים את טבעם של הצדיקים שסביבו, ולא חדל להתפעל מיושרם ואמינותם. מרדכי הוזמן לשיחה רשמית עם המלך. בניגוד למשנה המלך הקודם, אתה איש נאמן, ואני יכול לסמוך עליך ללא מצרים. אלביש אותך בגדי מלכות, למען ידעו כולם כי אתה הוא המשנה שלי. פמליה מלכותית תלווה אותך לכל אשר תלך. בגדי הפאר עליהם דיבר אחשוורוש, תאמו את עושרו הגדול. כל פריט בפני עצמו הון תועפות. ערך הקטונת, עטורת הזהב והיהלומים הרבים, היה מעבר לכל דמיון. השווי שלה הקביל ל-420 כיכרות זהב, שהם למעלה מ-10,000 כיכר כסף. זאת מלבד יהלומים עיקרים המשובצים מדי אומן בכל שאר פריטי הלבוש, לרבות האזור החגור למותניו. מעל לבוש הפאר המלכותי התכסה מרדכי בטלית של מצווה מצויצת פתילי לבן ותכלת, לראשו תוטפות התפילין בקודקוד הראש. מעל התפילין הונחה עטרת זהב מיוחדת. למרות ממדיה הקטנים ומשקלה הקל, שוויה פי 2 ממחיר זהב רגיל. איש לא ידע שמתחת לכל בגדי הפאר לבש הצדיק תכריכים שיזכירו לו את חובתו הרוחנית בעולם החולף, ולא ייכשל במידת הגאווה. אחשוורוש התפעל מאישיותו מאוד, ולא חסך ממנו כבוד מלכים. בצאתו מהארמון נפרסה מעל ראשו חופת הפריון, ובגגה עטרת זהב ענקית. לרוב משקל זהבה נדרשו 4 אנשים חסונים לסתה. סיעת בחורים עטורי כליל זהב תפפו לפניו. לצדם פסעו כהנים רבים, מרעים בחצוצרות. להדגשת המהפך ציווה אחשוורוש על 10 מבני המן לצעוד לפני הצדיק בידיים כבולות באזיקים. בראש מורד, התהלכו לפניו, פוחרים את ידיהם כאבלים. בהתפעלות אין קץ, שיבחו את אלוהי ישראל, המשלם טוב לבוטחים בו, ואוי לאביהם שבטיפשותו בטח בכספו ובמעמדו. כל הכרוז מהדהד ברמה, מצווה בראש חוצות, על כל איש לצאת ולדרוש בשלום מרדכי והיהודים.
מפר הוראה זו, ישוסף בחרב, וביתו יחרב, יחרב ביתו. אך גם ללא ציווי הכרוז, יצאו המונים לרחוב, לחזות בפניו מלאות ההוד. הילה של קדושה עטתה אותן. קדושה שהטילה מורה בלתי מוסבר בלב הגויים, ופחדו נפל עליהם. למראה מרדכי עוטה בגדי תכלת, המורים על התגברות כנסת ישראל, הבינו היהודים שהגזרה בטלה לגמרי. רננות צהלה ושמחה פרצו מגרונם, ופיהם לא פסק להודות לשם על רוב חסדיו. ממרומי מגדל ארמון המלכה, הציצה אסתר בעד החרקים, מוסתרת מעיני העוברים ושווים, אך רואה היטב בגדולת הצדיק, פצחה בלב נפעם זמירות ושבחות, לבורא עולם על ניסה ונפלאותיו. כשעבר מרדכי מתחת לחלונה, קרא בקול גדול, ברוך אדוני שלא נתננו טרף לשיניהם. ואסתר משיבה לו, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. שמחת היהודים הייתה עצומה. כעת יוכלו ללמוד תורה, לשמור שבת, למול את הבנים, להניח תפילין בגלוי וללא מורה. היום הגורלי הגיע. בכל עיר התקבצו המונים מול לשכת ראש העיר, נסערים ונרגשים, מצפים לפענח סוף סוף את פקודת איגרת המן שהגיעה לפני חודשים, מנוסחת באופן מעורפל, מסקרן למדי. היכונו ליום יוד ג' אדר, פרטים יהיו בפצ'גן הנמצא אצל ראש העיר, והוא יפתחנו ביום הנ"ל. המתח היה עצום. למרות ההשערות השונות בדבר התוכן של האיגרת, טיפסה סקרנות למפלסי על, התלחשויות רבות, ניחושים לאין ספור, נזרקים לחלל האוויר. העיר גועשת ורועשת, המתח בסיום. ספקנים כססו את ציפורניהם, העיניים תלויות אל דלת הלשכה, פנים מביעות סימן שאלה. האם יצא ראש העיר המאגרת שתפרש את פצ'גן הכתב? אחר ציפייה מתוחה, ושלחס בקהל. דלת הלשכה נפתחה לאיתה. מבעד השערים הגיחה דמות ראש העיר, מתייצב נוכח ההמונים המתוחים, בידיו חבילה ארוזה. בארשת חשיבות, פותח אותה וחושף תיק עור מפואר חתום בטבעת המלך. מתוכו שולף גליל קלף עטוי, פרוכת משי יקרה, ולאחר שחילץ אותו, הגביהו מול ההמונים, מאמת לעיניהם כי האיגרת נשארה חתומה בחותם המלך כפי שנצטווה. למראה האיגרת החתומה הגיבו ההמונים בתשואות רמות, שהם עדים שהאיגרת לא נפתחה עד כה. ועתה הגיעה העת לפותחה. הס ושלח בקהל. סקרנות עצומה. מתח אדיר. ראש העיר פועל באיטיות, ונראה כי הוא נהנה מאוד מההתרגשות שסביבו. בתנועות דרמטיות, שבר את חותם השעווה, פרס את יריעת הקלף, והחל להקריא את הכתוב מילה במילה. המילים האיומות יצאו מפיו קולחות אחת לאחת. אני המן, השר הגדול, המשנה למלכנו האדיר, המלך אחשוורוש, מצווה אתכם בשם המלך ירום הודו, כהמשך למכתבי בפצ'גן הגלוי, המצווה אתכם להיות נכונים ליום הזה. הנני מפרט באיגרת זאת פקודותיי. ביום 13 לחודש אדר, עליכם להצטייד בכלי הריגה ככל אשר תשיג אתכם, באמצעותכם, באמצעותם, מוטל עליכם לרצוח את כל שכניכם היהודים
מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, לשפוך את דמם של הילדים לעיני הוריהם, ללא זיק של רחמים, ורק אחר כך לרצוח את ההורים. לאחר הריגתם, עליכם לאבד את גופותיהם, ללא להשאיר שריד וזכר. וכפרס על מילוי משימה חשובה זו, מותר לכם לבזוז את רכושם של היהודים. הרכוש כולו לכם, בעינכם זכאים לפטור מלא מכל מס. צבא המלך ירום הודו, ערוך בכל מדינות המלך, להושיט לכם יד בגיבוי מלא, להימהר דכא כל התקוממות של היהודים נגד פקודה זו. עלי חתום, המן בן המדתה, המשנה למלך אחשוורוש. ממש כמו התוכנית של הנוח'בה, בדיוק אותו דבר. קריאות שמחה בקעו מפיות ההמונים, צמאי הדם, לאותי תאוות הממון, העמלקים פצחו בריקוד שמחה פראי, הדד הדד, הגיע היום שחיכינו לו, לשחוט את כל היהודים ולבזוז את רכושם. ראש העיר ניסה לעשות את הנוכחים ללא הצלחה. רק כאשר את ידוע מונפת באיום מרומז אל השוטרים הקשוחים שמיהרו לשלוף פגיונות, נדמו הקולות וציפו למוצא פיו. כידוע לכם, לא מכבר הגיעו לכאן רצי המלך פעם שנייה, ובאם תחתם איגרת חדשה, ואני מצווה להקריא אותה בפניכם. חותם האיגרת הוסר מול אלפי הצופים. האיגרת נפרסה לעיני הנוכחים הרבים. לאזרחי ממלכתי שלום. דהווה ידוע לכם כי המשנה למלך הקודם היה שטוי בעת כתיבת האיגרת והפצ'גן, דבר השולל מכל בכל את חוקיותן ותוקפן. מלבד זאת, סילף הנוכל וזייף את דבר המלך, ובעוון זה הוצא נגדו גזר דין מוות ונתלה על העמוד בחצר ביתו שבשושן הבירה. יחד עמו נתלו 10 מבניו שהשתתפו בהפצת הזיוף, וכולם נורו למוות ביריית החץ. להלן נוסח הצו המלכותי המקורי. בפקודת המלך מוטל על היהודים להרוג בשונאיהם ביום י' ג' באדר. למשמע הדברים שכחו צהלות ההמונים. האיגרת לא פרטה מי הם שונאי היהודים. הדבר היה ברור לכל. העמלקים שרקדו כאן לפני מספר דקות בצמאון דם הבליטו תמיד שנאתם ותשוקתם לחסל את היהודים. וכעת התהפך הגלגל. המהפך היה דרמטי. קרנם של היהודים עלתה. כל אותם יהודים שנמלטו אל ההרים חזרו בראש מורם, נקהלים יחדיו לקיים מצוות מחיית עמלק, מהות של אומה שכולו רע. ביום י' ג' אדר ניתנה האות, ועם עלות השחר הרעימו חצוצרות הכרוז המלכותי, מצווים את היהודים לצאת להכות באויביהם. ברחובות הערים החשובות, מוקפות החומה, פטרלו כוחות צבאיים להושיט סיוע ליהודים. ואכן בערים אלה נהרגו המרצחים העמלקיים מבלי שיכלו לגלות כל התנגדות. גם שאר הגויים נתנו ידם להריגת העם העמלקי הסנו עליהם בשל רעותיו ואכזריותו, מהם סבלו גם הם. בקריית המלוכה הושמדו 500 עמלקים מזרע עמן, כולם מבחירי השלטון. בין ההרוגים בשיפה היו שמשי סופר המלך ב-108 בני המן ושאר נכדיו וניניו. בנוסף לאלה נלכדו ונהרגו 10 בני המן החשובים, נושאי המשרות הממלכתיות הבחירות
בעלי הנשמות הטמאות במיוחד, שללא הרף, באופן בלתי נלאה, ניצלו מעמדם וכוחם לעצר ליהודים. למרבה הפלא, הגם שכל אחד מהם נהרג במקום אחר, נפחו כולם את נשמתם ברגע אחד ממש. היו אלה אותן העשרה שהסיתו את המלך קורש לעצור את בניין בית המקדש, בהציגם לפניו מסמך מרושע המציג את היהודים כעם מרדן, המתכננים כי מיד לאחר בניית המקדש ימרדו במלך. ובדיוק כפי שניבא שמואל הנביא 500 שנה קודם, עשו תפילות אסתר ונערותיה הפרי בראשי העמלקים ושמדו בכל מדינות המלך. זרש המרשעת קלטה מיד הסכנה לחייה, בעוד עורה בין שיניה הצליחה להימלט בליווי 70 בניה הנותרים. הם נמלטו מהעיר חסרי כל, לא נותר בידם מהעושר האגדי של אביהם מאומה, כעניים מרודים, סבבו על פתחי נדיבים, מתחננים לפת לחם, מוכנים להזכיר עצמם לכל עבודה משפילה תמורת שבר פרוסה עלוב. 12 חודשים התבזו כך עד שנהרגו גם הם. בכפרים ובערי הפרזות, שבהיעדר נוכחות צבאית לא סופקה הגנה ליהודים, העזו העמלקים לתקוף את היהודים במלוא כוחם. אך היהודים נלחמו בעוז תעצומות, מחרפים נפשם מקיים מצוות מחיית עמלק. ב-75,000 עמלקים נוספים נקטלו, בעוד שמהיהודים לא נספה איש. אצילות העם הקדוש הוכחה לעין כל. הגם שהורשו לבזוז את רכוש ההרוגים, לא נגעו באוצרותיהם. איש לא רצה להנות מזכר עמלק. אך גם בביזת הצוררים שאינם מזרע עמלק לא שלחו ידיו. הייתה זו הנחיה של מרדכי לאותת למלך שנהרגו בגין היותם צוררים ולא בשל בצע כסף. העמלקים שראו כי חלתה עליהם הרעה הפעילו קשרים ענפים עם שרי המלוכה, שפעילו לחץ כבד על המלך בדרישה לעצור את השתלטות היהודים. כמו שפנו לביידן ואמרו לו, תרגיע את היהודים. הלחץ פעל את פעולתו. המלך ההפכפך דיבר אל אסתר בכעס, תראי מה עוללו היהודים שלך לבחירי ממלכתי, פוגעים בבלתי מעורבים, 500 מתוכם נהרגו. ניכר שהוא היה זועם לפחות כמו ביידן. אסתר התפללה מעמקי ליבה, מתחננת לקדוש ברוך הוא שיציל אותה מהזעם המתלקח. ואז באורח ניסי, מבלי שהוא עצמו מבין למה, פתאום גברה ערכתו אליה. טון הדיבור השתנה מהקצה לקצה, ובהמשך דבריו הוא אומר ברכות מפליאה, כוונתי לומר כי טוב הדבר שהם נהרגו. יש לי את היסוד להניח שהם זממו לקשור על הקשר לתפוס את המלוכה. אבל קצת הומניטרי, אולי אפשר שם ככה קצת. הדגשתי את מניין ההרוגים רק כדי לומר שיש ליהודים שונאים רבים, ורוצה אני להצילם. הוסיף כי מתקן את הרושם שעשו דבריו הקודמים כשפרט מספר ההרוגים. כמו שאמר ביידן, 30,000 נרגו, 20,000 זה נשים וילדים. טמבל, מאיפה אתה יודע את זה? אתה היית שם, ספרת? אתה מאמין לחמאסניקים שמדווחים כל מיני מספרים? אתה לא רואה שהם עושים מצגות, צובעים אנשים בדם ומשחקים אותה זה וחגה מזזים בתוך הסקיות? אגידי נא מה רצונך ואני אעשה כל שתבקשי. בקול מתרפס הוא מבקש.
ברצוני שידעו הכל שאני לא מתפעל מלחץ של קרובי העמלקים. לפיכך עד רבה, תן אישור ליהודי שושן להרוג את צונאיהם שבשאר חלקי העיר עוד יום אחד. בחששה מתגובתך התמקדו אתמול רק בראשי הצוררים הדרים בסמיכות לארמון. בעוד אני מבקשת את 10 בני האמן הבכירים שגופתם לא הושמדה כשאר העמלקים, שיתלו אותם על אותו עמוד שנתלו אשתקד 10 אחיהם השפלים. אם אביהם המרצח שגופתו עד עכשיו מתנוססת על ראש העץ כמעט שנה. המלך מהר למלא שאלתה. גופות 10 הצוררים, קטועי הראש, וצמדו לאותו העץ שהכין אביהם. נקשרו לו זה מתחת זה, כשרגלי אחד חצי אמה מעל ראש השני. באופן פלאי, גובה מידת העץ טעמה בדיוק מדהים לכולם. למחרת, בי"ד באדר, פשטו היהודים על רחובות שושן, מחוץ לקריית הארמון, 300 איש מזרע אמן נוספו על ההרוגים. בשאר הגויים לא נגעו היהודים לרעה, אך את המסיתים הקבועים נגד היהודים נשלו ממשרותיהם הבחירות לנטרל השפעתם הארסית. חשברוש יושב בטרקלין אחוז שרעפים, מהוראות התקופה החולפות בראשו, רוע ליבו של אמן מול צדקתו המופלגת של מרדכי, הגאווה של ושתי מול הצניעות והחן של אסתר, מחשבות מתרוצצות בהתלבטות מוחשית. לפתע נינוח קיבל החלטה רוממה את רוחו. אין ספק שכך צריך לעשות, ברור שזה הדבר הנכון. כשפורסמו מסקנותיו השתוממו כל מלכי הארצות. מעולם לא היה תקדים לדבר כזה. בכל קורות ימי אומות העולם לא אירע שמלך כה כביר בשיא כוחו יפקיד את ניהול הממלכה בידי אישה. אך המלך היה נחוש בדעתו. הדבר היה ברור לו לחלוטין. אין בעולם מי שיוכל לעשות זאת טוב ממנה. אסתר קיבלה לידיה את ניהול הפנים של האימפריה. כל 127 המדינות היו תחת סמכותה. דבר אחד לא ידע חשברוש עד יום מותו, מלבד באותן שתי המשתאות שערכה עבורו אסתר, הוא לא נפגש עמה מעולם ולא התייחד את הכלל. לכל המפגשים האחרים נשלחה השדה של אסתר. במקביל הרחיב המלך את סמכויותיו של מרדכי, מינהו בנוסף לתפקיד של משנה למלך אחראי על מדיניות החוץ לחיזוק השלטון ברחבי האימפריה. כדרכו ניגש מרדכי לתפקיד במטרה להרבות כבוד שמיים. בעקבות זאת פעל השכנת שלום בין האומות היריבות בנעימותו, באהבת הבריות ובמידת האמת שהשתמש בה, הצליח להשפיע על מנהיגי האומות לקבל בהכנעה את עול המלך ולהעלות לו מיסים. דבריו שנאמרו ברכות ותבונה עשו מסילות ללבב של המנהיגים הרבים. הצלחתו הייתה שמימית. גם מנהיגי האומות שהתנגדו עד כל השלטון של אחשוורוש קיבלו עליהם את הדין ונאותו לעלות לו מס קבוע מדי שנה. אפילו 27 איים הרחוקים הזרועים בתוך הים האגאי שההדתם הטבעית נתונה איתה ליוון ארץ מכורתם קיבלו בהבנה את צורך תשלום המס. ובניגוד למצופה לא קמה מחאה בקפלן ולא התפתחה כל מרידה בארצות העולם. אפילו ידידי העמלקים שתקו. גם אויבי המובהקים של פרס שעד כה נהגו לתקיפה ולהקיז את דמה לא עזו להתגרות בה.
מלכי תבל התייראו מהאיש הקדוש, שמשמיים משוחחים עליו וממלאים רצונו. הערצתו העולמית חצתה גבולות, שמו נעשה לשם דבר של יושר והגינות. המטבעות שהנפיק, עליהם הוטבע שמו באיור סק ואפר מכאן, ושמה של אסתר עם איור עטרת זהב מכאן, נסחרו בכל העולם יותר מביטקוין כמטבע עובר לסוחר מעבר לגבולות האימפריה. יחד עם פרסום שמו ברחבי תבל התפרסמה גודל עין ותנותו, ולא מעט היו אנשים שניצבו בדרכו לאורך מסלול הליכתו. מעולם לא החמיץ להקדים אמירת שלום אפילו לילדים שבהם. ללא הרף העיץ בפקידים ברחבי העולם לאתר הזקוקים לעזרה וסיוע, והיה מגיש להם עוד בטרם ביקשו הנזקקים. טוב ליבו הניעו לדאוג גם לעתיד אחיו. חשברוש, הרי לא ימלוך לנצח, תמורות מדיניות צפויות להתחולל ואנשים אחרים יכבשו את כס המלכות. לפיכך חקר אחר הנסיכים הצעירים ובחוכמתו פענח את תכונותיהם וצפה מי הם העתידים להיות בעלי השררה ואנשי המפתח. במתן מתנות רבות ובסבלנות אין קץ היטה את ליבם להיות אוהבי ישראל ודורשי שלומם. אחרית דבר, מרדכי האריך ימים מאוד, והוא מרדכי בלשן שנזכר בספר עזרא, שהיה מעולים לארץ לאחר בניית בית המקדש השני. יש אומרים שחי 400 שנה, עד אמצע תקופת החשמונאים בסוף ימי בית שני. בדבר מיקום קבורת מרדכי ואסתר קיימים מסורות שונות. המסורת שביד יהודי פורוס הוא שהוא נקבר בעיר הנקראת היום חמדן, ולשיטתם העיר הזו היא העיר שושן. אך יש אומרים שהם הובאו לארץ ונקברו בכפר ברעם שבגליל, דרומית לקבר ישעיה הנביא. ויש אומרים שנקברו בשומרון. מאותה שדה של אסתר נולד בן לאחשוורוש, והוא הנקרא דריווש השני, שמלך אחרי מות אחשוורוש, והוא שאישר את בניית בית המקדש השני. 34 שנים לאחר שמנה בית שני, כבש אלכסנדר מוקדון את ירושלים, ואחר כך הכניע את האימפריה הפרסית, ובזה החלה מלכות יוון, ששלטה 180 שנה, עד מלכות החשמונאים. ועל כך תוכלו לקרוא בספר הבא, היה פה, סיפור מאורעות מלחמות החשמונאים ונס חנוכה, בעגלה ובזמן קריב, במחזור הבא, אמן ואמן. ליהודים, ליהודים, הייתה אורה. ליהודים, ליהודים. רגע, רגע, רגע. איפה כתוב את השמות? השיעור היה לכבוד נשמתו וחקרת הטוב למרן שר התורה שמריהו יוסף חיים בן מרן רבי יעקב ישראל קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. אמן. וזה לזכות קבוצת שערי תשובה, וגם לזיווג הגון במהרה לסוליקה תאיר בצמחה שפרה. אמן. ליהודים, ליהודים, הייתה אורה. מיקר ליהודים, ליהודים, הייתה אורה.
כן, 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 תהיה, תהיה לנו אורם שמחה וששון. כן, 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 תהיה, תהיה לנו אורם שמחה וששון. איי, כן, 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 תהיה, אורם שמחה וששון. איי, כן, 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 תהיה, אורם שמחה וששון. איי, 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 עכשיו סעודת פורים. בעזרת השם, הרי אני מחמם לקיים מצוות חכמים.